זה היה ברור שזה אצלך. זה לא קשור אליך. עזוב את זה. זוז! או שמה? אל תיגע בזהב! זוז, זה הזהב שלי! זה לא שלך, זה הכללת! תראה מה זה עושה לך, תעזוב את זה, נאור, אתה חייב להעיף את זה! שגע אותי, זוז מפה! תביא את זה, אני אתפטר בשבילך!